היה כיף, אבירותיי, תודה רבה לכם. אחד ההיבטים הכי מזעזעים של פרשת אונס הילדה בת ה-12 במרכז הארץ הוא שאיש לא שם לב לכך שהילדה נמצאת במצוקה. לא ההורים, לא המורים, לא שום גורם מטפל. אם יש בכלל סימנים שאפשר ללמוד מהם על מצוקה מהסוג הזה. דוקטור שירי דניאלס, מנהלת מקצועית ארצית בעמותת ער"ן לעזרה ראשונה נפשית, ומומחית לייעוץ קצר מועד באתר ניו סטטוס. שלום. ייעוץ קצר מועד, מה זה? ייעוץ קצר מועד מתייחס להיבטים שבהם אנחנו נותנים תמיכה רגשית וייעוץ בתהליך שהוא מוגבל בזמן, כך אפשר להתמקד בתוכן של הצרכים של הפונה, אפשר לתת מענה מותאם אישית, גם אם אנחנו לא נתייחס להיבטים אחרים בחיים מעכשיו לעכשיו, לא ניכנס לסשן של טיפול פסיכולוגי של 4 שנים, אלא יש לי כרגע משהו בוער ומנסים לטפל בו כמה שנים. בהחלט, להשתמש באותם משאבים שיש לכולנו, משאבים פנימיים ומשאבים חיצוניים, כדי לעזור אוקיי, עכשיו, אני מבין שכתבת מאמר בניו סטטוס, נכון, באתר הזה, שבו את נותנת כל מיני טיפים, סימנים מעידים, על מצוקה אצל נערות, אצל מתבגרות. בואי תעשי לי סיכום קצר שנוכל לתת גם שירות לצופים, איך אפשר לזהות מראש שמשהו עובר על הילדה. קודם כל, מתבגרים סובלים ממצוקות ממגוון של סיבות. ראשית, הגיל, שהוא לא פשוט לאף אחד מהם. שנית, יש אירועי חיים טראומטיים שיכולים להיות משפחתיים, מדובר בגירושים, בשנייה של ההורים, או באירועים של פגיעה וטראומה. מה שחשוב לזכור בהקשר של סימני מצוקה זה שילדים לא מדברים את המצוקה. הם מתנהגים אותה. ולכן אם יש לנו איזושהי פנטזיה כהורים שהילד יבוא ויגיד, אבא, אמא, קצת עצוב בזמן האחרון, בואי תעזרי לי, תעזור לי, זה בדרך כלל לא קורה לצערנו. מה שאנחנו נראה זה הרבה טריקות דלת לפעמים, שתיקות, הסתגרות, אנחנו נראה לפעמים ירידה בתפקוד, היעדרות מבית הספר, ירידה בהישגים, התבודדות ופגיעה במערך החברתי של הילד, וגם היבטים רגשיים שכוללים מצב רוח ירוד, תנודות במצב הרוח, התנהגות שלא אופיינית לילד באופן שגרתי. הרבה פעמים הורים וגם אנשי חינוך, כמו ציינת, באמת בדילמה, איך אנחנו יודעים אם מדובר אבל זה קרה לי גם ככה, מישהו קשר. או שמדובר באיזושהי תופעה של הגיל. מכיוון שגם גיל ההתבגרות מלא במאפיינים האלה, והשאלה היא איך באמת אפשר, מתי זה עובר את הסוג של קו אדום, שממנו והלאה אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, משהו כאן קורה, זה לא ההשתלשלות הרגילה. בדיוק, אז יש כמה סימנים. יש קודם כל את ההיבט הרגשי, של תנודות במצב רוח, בכי מרובה, מתח, דאגה, חרדה. יש היבט קוגניטיבי של הבעות של מחשבות פסימיות, לגבי עצמי, דימוי עצמי נמוך, אני לא שווה, אני לא יכול, בדיוק. הערות לגבי העולם, לגבי זוגיות, אין טעם לכלום, אמירות מייאשות. יש גם ירידה בתפקוד. יש לפעמים רגרסיה לשלבים מוקדמים יותר. מה? כמו למשל ילדה שחוזרת לסוס ציפורניים, או ילדים לפני 3 שנים בהחלט, ופתאום אנחנו רואים חזרה. איך אנחנו יודעים שאותם סימנים באמת מחייבים התערבות? לפי 3 שיקולים, יש בזה 3 שיקולים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. אחד, זה הנושא של התדירות שהסימנים האלה מופיעים, מה משך הזמן שהם מופיעים ומה העוצמה שלהם, וגם לגבי ריבוי סימנים. ככל שיש יותר סימנים, הם נמשכים יותר זמן והם בעוצמה גדולה ובהחלט לא אופייניים לילד, אז אנחנו צריכים לקחת את הדברים לתשומת ליבנו ולפעול. תגידי, אם אנחנו נתנתק רגע מההורים מול הילדים, עד שאת יושבת בער"ן ועונה לטלפון, יש לך טכניקה לדעת אם זה או זו שמהצד השני של הקו באמת הולכים להתאבד במהלך הערב, או שזה מישהו שרוצה לפרוק קצת לחץ? כן, יש לנו את היכולת, אנחנו גם מלמדים את זה, יש לנו יכולת לעשות הערכת סיכון. הערכת סיכון בעצם תלויה לא רק למחשבה האובדנית או לכוונה האובדנית, אלא היא גם קשורה בעד כמה יש מוכנות לזה, עד כמה יש תוכניות, עד כמה יש נגישות לאמצעים, ומהצד השני עד כמה יש משאבי תמיכה. אם אני שומעת שיש תוכניות לעתיד, או שיש איזשהו קשר משמעותי, אפילו אם זה עם חיית מחמד, זה לא משנה כרגע מי, אבל מישהו או משהו שהוא בעל ערך עבור הקונה, אני יודעת שאני יותר רגועה ומנסה לכוון את השיחה לאותם עוצמות ולאותם עוגנים בחיים. בחצי דקה שנשארה, האם היית ממליצה להורים כן להיות חברים אפילו בכוח בפייסבוק של הילדים ולעקוב אחרי הפעילות האינטרנטית שלהם? אני חושבת שההורים צריכים להיות שותפים למרחב המקוון, כמו שאנחנו לא שולחים ילדים לטיול שנתי
לבד, וכמו שאנחנו לא שולחים אותו ללא ליווי בשכונה, גם במרחב המקוון אנחנו צריכים להיות שם, ואנחנו רואים שפגיעה בילדים במרחב המקוון הרבה פעמים מתבצעת על רקע ההיעדר של דמויות סמכות. תודה רבה על השיחה מעניינת הזו. בשמחה.